גרפיקאים צריכים להחליף מקצוע, חלק 2, ובחלק הזה אנחנו נדבר על מיתוג העסק שלכם. מיתוג עסק הוא חלק מאוד מאוד חשוב, ומי שרוצה להתחדש, לשנות צבעים, לשנות לוגו, היה הולך לגרפיקאי, ואותו גרפיקאי היה אומר לו, תקשיב, מיתוג שלם היה עולה לך בין 5 ל-10,000 שקל. אז היום אנחנו נראה איך אנחנו יכולים בעזרת ה-ChatGPT, איך אנחנו יכולים לעשות מיתוג שלם, זה נקרא ברנד קיט, לעסק, שכולל צבעים, לוגו, סגנונות של פוסטים, והכל במקום אחד. אבל שנייה לפני אני רוצה להגיד משהו על הגרפיקאים, כי סרטון קודם המון דיברו איתי, שלחו לי הודעות ואמרו לי שזה לא בסדר, שזה כן בסדר, שזה לא נכון, זה לא מדויק. אז אני אחדד שעוד פעם, כמו כל דבר שקורה עם הבינה המלאכותית, כל מקצוע יש לו את היתרון שלו, כל מישהו בעל מקצוע יש לו את היתרון שלו, ונכון וכמובן גרפיקאים לא כזה מהר נחליף אותם, ונכון שהם היום יכולים להיות, כל גרפיקאי טוב ידע לעשות דברים שמישהו בלי ניסיון לא ידע, הוא ידע לשים את הפוסט הנכון, הוא ידע להגיד את הקריאיטיב הנכון, הוא ידע לעצב את זה בצורה נכונה, את ההוק למעלה, את הצבעים, משהו שלא תמיד אנחנו נדע. ה-AI ידע לתת לנו את זה ביותר קלות להשיג את זה. אז בואו נדבר הפעם על ברנד קיט, איך אנחנו בונים את זה, איך אנחנו עושים את זה בצורה מדהימה, ותחסכו 5 עד 10,000 שקל, אז בואו תראו על המסך מה אתם עושים. אז הנה פה כבר בניתי את הפרומפט, בניתי כבר בעצם מה אני רוצה להגיד ל-ChatGPT, ובעצם בניתי פה פרומפט שלם שמסביר על מה אני רוצה שייצא, מה הפלט שאני רוצה שייצא, ואם גם אתם רוצים את זה, פשוט תלחצו, תרשמו לי פה למטה פרומפט, ואני אשלח לכם את זה בפרטי, תראו זה פרומפט שעבדתי עליו לא קצת זמן, ובעצם בשניות אחרי שיצרתי את זה, כמובן אחרי שאתם יוצרים, אני כבר הכנתי את זה מראש, אבל ברגע שאתם יוצרים, אתם רושמים את הפרומפט, מעתיקים את הפרומפט, עושים create an image, אוקיי? ואז הוא ידע שאתם רוצים בעצם ליצור תמונה. אז מה יצא לי בסוף? יצא לי פה ברנד קיט אחד שלם, בעצם את הלוגו החדש שהוא יצר לי, הוא יצר לי כרטיסי ביקור, הוא יצר לי איזה פונטים הוא ממליץ והצבעים הנכונים, והסגנונות של פוסטים, ואם הייתי עושה שלט במשרד, אז זה השלט שהייתי עושה, וכל מיני גדלים ופוזיציות וצבעים, ויש לכם הכל, משהו שעולה לכם אלפי שקלים לייצר את זה אצל גרפיקאי, ושלא לדבר שהיה לוקח כמה שבועות, אתם יכולים לעשות את זה בכמה שניות. אז אם גם אתם רוצים את הפרומפט הזה, תרשמו לי כאן למטה פרומפט ואני אשלח לכם אותו בשמחה.